צריך לעשות פה? מיקרופון. אני לא רגיל לפתח מערכות ויזואליות, גרפיות, ולכן אני בחרתי קומפוננטה גרפית מוכנה, שזה Google Earth, מי שמכיר. מה שניסיתי לעשות בפרויקט הזה זה לשלב יותר מיכולת אחת של ה-APK, זה אומר גם command, voice commands, דהיינו voice recognition, גם hand gestures, דהיינו וגם יכולת שליטה ברזולוציה הרבה יותר, ממש להזיז עצמים במרחב. רציתי לשלב קצת יותר דברים, כמו אבל בסך הכל אני חושב שניסיתי את רוב המשימות שהצבתי לעצמי, כמובן שכל הזמן צצו עוד ועוד דברים שרציתי להוסיף, ואז המשימה ככה גדלה. אז כמו שאמרתי, יש פה כמה יכולות, ולכן המצגת לא בדיוק תתחלק, אבל אתם תראו פה כמה שלבים. מה שאנחנו רואים כרגע זה Google Earth. בגלל הרזולוציה הזאת, אתם רואים את הקונטרולים קצת למטה שם. דבר ראשון שאנחנו רואים, אנחנו ננסה לשלוט את זה בעזרת קול, אז אני מבקש קצת שקף בחדר. זום אין. זום אין. מור. נקודה מור למעשה זוכר את הפקודה האחרונה ונשחזר לך. נמשיך להגיד את מור. הקונטרולים האלו בעצם עושים את אותה עבודה, אז אני קצת מרכז פה. אני יכול להמשיך ולתת לו פקודות. left, more, right, left, more, zoom in, more. Go up. Up. Down. More. Up. Okay, done. Rotate right. More. Rotate left. More. וכמובן שאתה יכול לעשות tilt, מי שמכיר, אז אני אגיד לו tilt down, tilt up, more. זה כמובן הרבה יותר אפקטיבי כשאנחנו מסתכלים על רזולוציה הרבה יותר קרובה. tilt, מה אנחנו? tilt up, tilt down, more. כמובן שאת מילים אפשר להחליף, זה לא חייב להיות מור, אפשר להגיד keep going. כמובן, הכפתור הזה פה למטה נועד להשתיק את המיקרופון אם נרצה. זה נועד לזוז בין שני מצבים, זה לא חייב לעבוד ככה. הסיבה שיש פה שני מצבים, שבקונסטלציה מסוימת אני ארצה לשלוט בזה בעזרת gestures, שהן בעצם תנועות גסות של הידיים. ובקונפרציה אחרת אני רוצה ממש להזיז את זה ברזולוציה הרבה יותר נמוכה. אז בואו נראה כרגע איך אנחנו עובדים. ננסה לחשוב אם יש עוד פקודות. אוקיי, נגיע אליהם אחר כך. אז בעזרת הג'סטרס, אנחנו יכולים כרגע להזיז את הכדור, זה תנועה טבעית. אנחנו יכולים להזיז אותו גם למטה, למעלה. אז אם אנחנו רוצים לעשות זומין, אז בחרתי פשוט את ה-thumbs up, לעשות את הזומין, ואפשר פשוט לקפל את האצבע ולחזור על הפעולה. כל החילופים לעשות זום אאוט. ואפשר לעשות זומין.
בעצם... מה שנשאר בעצם להראות זה את היכולות נביגציה. רגע. Zoom out. More. בוא נשאיר את זה פה. בעצם מה שאני רוצה להראות כרגע זה שליטה במרחב כאשר אני יכול ממש להזיז את הגלובוס.